טוב, אני עליתי פה על הגג של המחסן. כאן. עם הטלפון הזה. למה עם הטלפון הזה? כי אני הולך לרסק אותו. אני הולך לרסק אותו. כל הגובה הזה. תוך כדי שהוא מצלם. זה עוד לא עשיתי. הולך להיות לעניין. נמצא לפוקוס. כן, ניכנס לצילום. אפשרויות. מצלמת וידאו. הקלטה. נראה לי שזה מצלם. אם הוא ישרוד את זה, אז יהיה אפשר גם לראות אחרי זה את הסרטון במחשב. איך זה יצא? אוקיי, אני מעיף אותו. אני רוצה להעיף אותו עם יד ימין, נחזיק את הטלפון, נצלם ביד שמאל. אוקיי. עכשיו, אני לוחץ על הקלטה ואני מעיף אותו. 3, 4. זה מצלם? כן, זה מצלם, שלא יהיה פה פשלות. ו... וואו. הוא הסרה של משהו שנשבר. צריך למצוא את החלקים שלו, הנה חלק אחד שם, אפשר לראות אותו, אני אעשה זום. טוב, אני הולך לחפש אותו. אוקיי, אני כל כך הולך ליפול מפה. עשיתי את זה. טלפון, המסך לא שבור, אין בטריה, צריך למצוא את שאר החלקים. הנה הבטריה. מה עוד צריך? חלק האחורי, לא ממש צריך אותו, אבל מעניין לראות איפה זה נחת. פה הגב של הטלפון. יכול להיות שהוא הגיע עד לפה? אה, הנה הוא. כל חלק באזור אחר. טוב, אני בבית אנסה להפעיל את הטלפון ולראות אם אני אצליח להכניס את הסרטון לתוך המחשב. מקווה שהסרטון לא נהרס בגלל שהבטריה יצאה תוך כדי. אוקיי, הנה הטלפון בחלקים. מעניין לראות אם הוא יעבוד אחרי כל ה... מה שהוא עבר. אבל צריך לראות, אין שום נזק פיזי מבחוץ, לא רואים שום נזק. המסך בלי שריטה, לא יותר הרוס ממה שהוא היה קודם. כל הכיוונים, אתם זוכרים, הייתי על הגג של המחסן וריסקתי אותו בכוח על האדמה מגובה של 1,000,000 קילומטר. נחבר את הכל, הבטריה. מעניין לראות אם הוא יעבוד אחרי כל זה. אם זה, אומרים שנוקיה הם טלפונים בלתי שברים, אז בואו נראה אם זה נכון. נדליק אותו. הוא עובד! מה הסיכוי? טוב, זה נוקיה. זה נוקיה. יחי נוקיה. אין סים, בלה בלה בלה. להיכנס. עכשיו מה שמעניין לראות יהיה אם בגלל שהסוללה יצאה, אם למרות שיט, הוציא את הסוללה. טוב, יהיה מעניין לראות אם למרות שהסוללה יצאה בזמן הצילום, אם יכול להיות הסרטון נשמר, בואו נבדוק. לא, הסרטון נשמר, אבל יכול להיות אי אפשר... או, יכול להיות ש... מצחקים עליי. תפסיק! אני יצאתי מזה במשיר לנגן, תפסיק! לנגן את זה! הוא הפסיק. טוב, אז כמו שאתם רואים, שני הקבצים שיצאו מהסרטון שהקלטתי עכשיו, שוקלים 0 בייטס, אז כנראה שהם לא בדיוק הולכים לעבוד. סרטון הנוסף זה סרטון מלפני 1,000 שנים. וזה הדבר המנגן המעצבן שקודם נדפיע בטלפון. אוקיי, זה מעצבן גם במחשב. אז כן, אז הסרטון לא שרד, אבל אני אעשה עוד וידאו שאני ארוס את הטלפון בדרך אחרת, והפעם אני אדאג שזה ישמר איכשהו. אני אנסה אולי עם סלוטאפ או עם איזושהי דרך לחזק את הפתח של הסוללה, את הגב של הטלפון, כי כל עוד הסוללה לא תיפול, אז הוידאו כנראה ישמר. ואז יהיה מקניב. וזה יהיה עוד רעיון, בגלל שהקודם נכשל. איך הפעם נעיף את הטלפון מפה. הפעם חיזקתי אותו ממש עם סלוטאפ מאחורה, בשביל שהוא לא... זה.
גם עכשיו אני הולך לצלם, להקליט את כל הדבר הזה. איך להעיף אותו גם על הסבים. חץ, הקלטה. כי הוא מקליט עכשיו. מעיף. אוקיי, זה היה מגניב, אבל לא רחוק. הוא נחת שם, הם רואים. כן, נכנס עוד לאסוף אותו ולהציל את הוידאו. לכי תביא את הטלפון, כן, כן, חטבה טובה, לכי תביא את הטלפון. הוא כזה מגניב. טוב, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני לא מסוגל להתמודד עם העובדה שהטלפון עדיין פועל. אני חייב לראות את זה, לא, לינדה, אל תשתי מהמים. לא. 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 טוב, זה מים למקרה שמשהו הולך להישרף, פה יש לי גם מגבת. אני, הבעיה היחידה זה שאם הבטריה תתפוצץ עליי, כי הטלפון הולך להיות דלוק, ואני שוב יצלם עם הטלפון למקרה שבכל זאת איכשהו הולך לשרוד את זה. תראה זה לשרוף את הטלפון. לינדה, לא. לינדה, אני צריך את המים האלה. טוב. ניכנס, או, הקלטה זה כאן. אפשרויות. מצלמת וידאו. רגע, אני יכול למחוק את הסרטון הקודם כי העברתי אותו כבר למחשב. טוב, אז הנה. בוא ניכנס למצלמה. מצלמת וידאו. הקלטה. אני אניח את הטלפון ככה. מצלם. הוא מצלם. כן, הוא מצלם. אני אניח אותו ככה, ו... פה הרבה אש. שמתי מערה מעט כזה, כי אני לא רוצה לעשות שריפה יותר מדי גדולה בתוך החדר. יש מאחורי ארון, פה, הכל פה דליק. אש. או, זה עושה אש יותר גדולה, מה שחייבתי זה יעשה. מה פתאום זה יעשה את כל הבאגים המגניבים האלה בצילום? המצלמה, אני שורף את המצלמה. טוב, בואו נחזור למצד של הטלפון. עכשיו הטלפון תתפוצץ עליו משהו? שתפק המסך, אני חייב להדליק את זה. אוקיי, זה מגניב. ואני לא רואה שזה איכשהו משפיע עליו. לא נראה לי שבאמת אפשר להרוס נוקיה, אז פשוט חומר בלתי הריס, החומר הכי חזק בעולם זה יהלום, אני חושב שזה נוקיה. שרוף תעלה מביקודם. כל כך הולך להתפוצץ עליי. גם העלה הזה לא נשרף. שום דבר פה לא נשרף. אתם יודעים מה? יש לי תוכנית חדשה. ונעשה חושך, רציתי לעשות סצנה מגניבה שאני שובר את זה עם גרזן, אבל אין לי גרזן, אז אני אשתמש בזה הכי קרוב שמצאתי. אני רוצה שזה יהיה פוקוס. זה קורה. רגע הגדול. אוקיי, הוא די אף. והוא עובד! מה? למה זה עובד? שם כדי איך אתה קצת נשים הצד הזה. מה שזה נופל? אני נתקע את זה ככה. כן, ככה זה לא הולך ליפול. 3, 4. נמשיך את זה פה על הרצפה. אוקיי, זה די מגניב. המסך, הצורה שלו השתנתה. כן, אני אעשה לסגור את זה, אם זה אפשרי. זה לא אפשרי לסגור את זה יותר. אוקיי, אני אעזור לו להיסגר. כמעט נסגר. נצליח לזכור אותך טלפון. אוקיי, וואו, זאת אומרת, זאת אומרת. פתאום הוא ידלק, אני חייב לבדוק אם הוא עוד עובד. לא, מן הסתם הוא לא עובד.
הכבד. פשוט הנזק. מה שמדהים זה שהמסך עדיין לא נראה שבור. המסך עדיין נראה... הוא נראה שבור. אבל לא, לא ממש שבור. כי הוא נראה ממש שבור. הצלחתי לחתוך אותו לשתיים. וואו, זה די מקדיק. נכון, אני צריך לפרק את הקבל הזה פה באמצע, ואז הוא יהיה מחולק לשני חלקים. וואו, למה זה שייך? וואו, זה איפשהו נסגר. יש! פוצלתי אותו לשני חלקים, והצלחתי לחתוך נוקיה לשתיים. מי היה מאמין שזה אפשרי? לחתוך נוקיה לשתיים.